הכל פה מאמונה שלמה בחוק, במדינה שלנו, בלאומיות שלנו, בציונות. למי שלא יודע, אני בהפגנות שהיו פה של הערבים, בערבי שבת הייתי מגיע, אני ועוד שלושה אנשים, היינו מפגינים מולם. אם יש משהו שאני לא מבין, זה תקביעות טובה שלהם, במדינה. במדינה שנותנת להם את כל הזכויות, את כל... אנחנו מכרה זהב בשבילהם. יש להם פה לימודים, יש להם פה עבודה, הכל. הגיע הזמן שהם יקבלו, הם יבינו את זה ויתמכו. למי שלא טוב, אף אחד לא מחזיק. אבל אני מצדיע לכל המיעוטים שתומכים במדינה, שמבינים שזו המדינה שלהם. כמו שזו המדינה שלנו, זו גם המדינה שלהם. ואנחנו נחיה פה בשלום. מי שרוצה, מעולה, מי שלא, לא. שננוח לשבוע. עם ישראל חי.